שלום וברכה. פרשת השבוע, פרשת פנחס, פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן. לאחר שבלעם באמת החטיא את עם ישראל, ורואה פנחס שהוא קינה את קינתו של הקדוש ברוך הוא, רואה את זמרי בן סלו, נשיא בית אב לשימוני, היה אחד מהנשיאים של, של, של השבטים, אבל הוא ראה שהוא החטיא את עם ישראל, הלך והרג אותו באכזריות. וכל אחד היה יכול לחשוב, מה עשה פנחס? מה זו האכזריות הזאת? היו כביכול רוצים להגיד לו, אולי אתה שייך למשה, ליתרו, בין, שיש להם רציחות? לא. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, שהוא היה סמל של השלום. ואז מה אנחנו, מה הוא עשה כאן? זכה שנקראת פרשה על שמו, לא משה זכה פרשה על שמו, ולא אהרון ולא שום דבר. בקנו את קינתי בתוכם. זכה פנחס לדבר הזה, אתם יודעים שאנחנו לפעמים ניכנס לחדר ניתוחים ונראה את המנתח יושב וחותך ודם והכל, נגיד לו, מה האכזריות הזאת שאתה עושה לחולה? אבל זו לא אכזריות, זו כירורגיה שבסופו של דבר תעזור לחולה לקום לתחייה. עשה פה פנחס מעשה שהיה חייב לתת בכירורגיה אמיתית למען קינתו ולמען המשך קיומו של עם ישראל. וזה הסמל שלום, ונתתי לו את בריתי שלום, כי הוא היה בנו של אהרון הכהן בסופו שלו בשושלת. אנחנו נכנסים ביום ראשון, צום 17 בתמוז, מתחילים את שלושת השבועות. אלו ימים שחייב להרבות בהם שלום, כי אנחנו יודעים שבסיומם של ימי בין המצרים נחרב בית המקדש, ורק בגלל המחלוקת. זוהי החובה שלנו בשביל לראות את קנאתו של פנחס בקנאה של שלום ובקנאה של יראת שמיים אמיתית. יהי רצון שנזכה באמת להמשיך הלאה בדרכם של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום. שבת שלום ומבורך.